כתוב ככה, שצדיקים, אז שצדיקים עקרו כל מידה טבעית, כך, לא זוכר אבל זה כתוב, זה כתוב באיזה מקום. חוץ מהמידה הטבעית של אבס אב לבן. אבס אב לבן זה לא עקרו, למה? משום שבזה מעוררים את האבס הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, כמו אב לבן, ככה מעוררים את האבס הקדוש ברוך הוא לבני ישראל. ככה כתוב. בית תמוז, בית גימול תמוז, שמדברים על גאולה. אבל באותו מידה, אתה שומע, אברמי, בית גימול תמוז מדברים גם על המעשה. מספרים, הרב הקודם, זה היה המיימר. והרב במאמור מאחרים יותר הסביר מה בדיוק הארבע שצריכים להוידויס, מה זה חוילה ברוך נייס, מה זה יורדה הים ברוך נייס, מה זה יושבי במאסר ברוך נייס, מה זה מדבו ברוך נייס. אז זה הזמן שמדברים על המאסר ועל הצרות, הרי זה הזמן שיוצאים, שמגאולה. אבל זה הסדר. אי אפשר לדבר על גאולה שלא מפרטים את ה... כמו הנוסח שבאמת הרב הקודם התחיל את המיימר הזה. מה זה הדבר הזה שמספרים? הגויים האלה חיובים טויבויס. מספרים על חיובים. מספרים על ה... למה לא אומרים הגויים האלה טויב? זהו. מה זה הגויים האלה? מה זה הגויים האלה? מה זה הדבר הזה שמספרים על החויב? אז יש כל מיני ביורים. לא יודעים בדיוק מה התשובה לנקודה הזאת, אבל זה האמס. שבזמן שאומרים הגוימל, שזה יתבייס תמוז, מספרים גם על החיובים. מספרים על הבעיות. והם מודים ואומרים מפורש שהיה חיובים. וחיובים, אז הרב הקודם מספר, הרב הקודם, אני זוכר, במאמר הזה נמצא גם ברב הקודם. חיובים פירושו, מה זה חיובים? שאנחנו חייבים באמת. באמת היינו חייבים. ואף על פי כן, הקדוש ברוך הוא גומל חיוב מתויבוס. אבל מה ראיתי דבר נפלא, נדמה לי מה של הרבה שאומר. הגומל חיוב מתויבוס, מה זה גומל חיוב מתויבוס? זה גמילס חסד. הקדוש ברוך הוא נותן גמילס חסד לחיובים. אז מה הפירוש בזה? שמה? צריך להחזיר, סגמילס חסד. הגויים האלה חיובים טובים, זה הרב אומר, זה גמח. בלשון המדוברת, זה גמח. אז ידעו, אינו פתאום המורים, הם שטוב שיממי. זה הגמח. אדם צריך להכיר מצד אחד שזה חיובים. שהיה מצב של חיובים. חיובים פירושו, כמו שהרב אומר, הייתי חייב. היה כל מיני סיבות שבגלל זה הייתי חייב. אף על פי כן, הקדוש ברוך הוא גוימל לחיוב עם טויבויס. אבל זה גמח, צריך להחזיר. זה לא בשביל, לא, זה לא התכלס שהקדוש ברוך הוא נתן, צריך להחזיר לו את הגמח. אז מה יוצא שידגימו תמו זה יום שמסמל גם את הגולס וגם את הגאולה? אז יש כאלה שבצלהם בחיים הפרטיים זה גם כן. זה גם התחולס הגולס, וגם סוף הגאולה. אז תשמע, אז אם ככה, אז אם כן זה דבוק במוקר, שביום י"ב י"ג תמוז... תחולס הגאולה וסוף הגולס, לא? תשמע, המסקל ידו עם המי וניורי. איי, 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 זה יצא לדע פשוט היסטוריה.
שהיה זמן שלא יכולתי להתוועד בבי סתמוס, כי היה נדמה לי שזה שמחה, זה היה תחולס הגולס. ויש אותו יום, נפח ממחיר למיסקה, וזה יום הגאולה, ויום השמחה. בוח יעזור שמזכירים את כל הגוליוס, מזכירים את החוילה, יש חוילה, יש חוילה, חוילה, פשוט רק בגוף, יש חוילה בנפש, אתם איזה חוילה בנפש? אתם איזה חוילה בנפש? אתם איזה חוילה בנפש? אתם יודעים מה זה חוילה בנפש? שרוצה רק לעשות את השני חולה. זה נקרא חוילה בנפש. זה נקרא חוילה אמיתי. רוצה רק לעשות את השני חולה. זה חוילה בנפש. זה חוילה אמיתי. יש כל מיני מדרגות בחוילה. זה חוילה בנפש. הוא רוצה רק לעשות את השני חולה. לא רק רוצה, אלא גם עושה. כן? זה חוילה בנפש. בעיסא אסורים, ודאי שזה בעיסא אסורים. הוא לא יכול לצאת. כפשוטי גם כן. כפשוטי ממש. וגם ברוך נהיה. אז ביום זה גם מזכירים את החוילה ואת הבעיסא אסורים. איי, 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 איי. אני בימי שישי אף פעם לא שוכח את ה... יויש וחוישה וצמור וזה סיר עוני וברזל זה לפוג מטיימי וממשיך. אני לא שוכח את זה אף יום שישי, משום שיש איזה יום שישי בהיסטוריה שלי שאני זוכר שהיה יויש וחוישר וצמור, שהיה יויש וחוישר וצמור וזה סירוני וברזל. כמה פירושים כבר יצא לי מזה, שדווקא בזה כתוב כי אימרו אימרי אייל וצעשיון ינועצו. דווקא בזה כתוב שזה לא כתוב בשאר הדברים. אז יום זה מספרים על היש וחוישר וצלמובס, מספרים על כל הבעיות, ויחד עם זה אומרים שזה יום גאולה, שבאמת גאולה, גאולה אמיתית. אז איזה מילים יש לנו להודות לקדוש ברוך הוא? מה נויד, מה נספר? נו, מה? איך נספר תהילו סכו? איך נספר תהילו סכו? פעמי איקב לכם, איך בכל זאת אפשר להודות לקדוש ברוך? אברמי, איך אפשר להודות לקדוש ברוך הוא, אברמי? יש לך איזה אפשרות איך להודות לקדוש ברוך הוא? איך נודה לקדוש ברוך הוא? חסוד אוף גדולים בלי סוף. תיאוריות כאלה שלא תיארנו בכלל. זה ניסים ונפלויס שהקדוש ברוך הוא עשה. זה, אנחנו מצטרפים לניסים ונפלויס של כלל ישראל. נו, אז זה יהודי שמכיר בזה. אז נגיד לחיים, בוא רק יעזור שהניסים ונפלויס יישארו הלאה, ושיהיה בקיום ובנצחייס, שכל יהודי שיש לו איזשהו נס, גם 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 יהודינו מרדובד היה לו נס השבוע, שהנס הזה יהיה קיום נצחי, שלא יגידו לך כל הזמן תכיר שזה נס. הכרת כבר שזה נס, מכאן ואילך שיכנס בו אופן טבעי. תתחילו לעשות עליו. כן. אוי. כן, אבל עכשיו שזה יקרה כבר שזה באופן רגיל, ממש ניסים, ממש. היום ינקל הראה לי את התמונות, איך שאני ראה מקודם, איך שאני ראה לך את האמת, נזלו אליי את נדמעות. הניסים ממש, ממש ניסים, איך שבן של שליח עבר ממיצר למרחב כפשוטי ממש. זה מצד אחד רואים את כל הקושי, מצד שני רואים כרבי שכיחס. זהו, מי שאל מקודם מה צריך רבי שכיחס, איפה הוא? כבר לא נמצא, אה? כבר הלך, אה? נחדור? אשתו, נמצא, אה?
לא, זה ששאל זה, זה השווגר שלך, נו. עכשיו, אבוי זה, אבוי זה, השינדו, דר, נו, משמעו אותך, זה כבר דף מנדף כרבי שכייחס, וזה שלכת חסידי שכייחס. תשמע, אתה יודע מה יש לך שייחס לזה? אתה, הקשבור הביא אותך לאיזה מקום, ששם אתה צריך להיות דובר. לא חוסי, דובר. בחוכמה. כי ברגע שאתה בא והוא מרגיש שאתה רוצה לשכנע אותו, זה בעיה. אבל צריך להיות דובר. מזמן לזמן, להגיד איזה אמרה, איזה... להגיד, מאיפה זה? ככה? זהו. זה דובר, זה רבי שכייחס. זה משהו אחר. אז בוא יעזור שהניסים ונפלויס לא זכינו. זה צריך לדעת שלא בני שזכינו, אלא בני שזה חסודים מהקדוש ברוך הוא, בלי גבול, שזוכים לחסודים ולניסים ולנפלויס. מרדוב את זכה לניסים. בשרת השם, גם אנחנו נזכן לניסים. יש לי גם איזה נכד שזה, אתה אינן לו שם, רחה נוילד, שיינס ציוויה בססת עליה, שגם לא יהיה ניסים, ואנחנו זכינו כבר לניסים מקודם, שיהיה ניסים באופן שיהיה מתאים לידבי סתמוז. שידבי סתמוז זה מספרים על כל הצרות, על כל הארבע חויל, כל הארבע דברים, אבל אומרים שזה גאולה מכל הדברים. אז שזה יהיה בפועל, שזה יהיה בפועל ושזה יהיה בנצחי יש. כל אחד ואחד בעניין המפלויים, אה? שיהיה ניסי בבס, חיים לכם. כן, ביקשו להזכיר חנה יוטה בססטה מיטה לרפוי שלמה בגוף או להציעה ממייסר הנפש. אליהו בן ענת להצלוחה בכל העניונים. Wann sind denn gekommen? Wann kommt ihr? Lama lois manta oto?
לחיים, לחיים. לחיים, חוכו בסמלכי לשידו חוגו ממוצלך, מביגדל דבויר ליציא ממייסר הנפש. זכוי בן דבויר לסלוח בכל המסתור בנפש על בוסו. העניין החשוב ביותר שצריך להסיק לניאס דייטי מבייס תמוז, שהתברר לה השנה, שזה שבייס תמוז מספרים על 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 החוילה ועל המייסר, כי בעצם התחול הסגולה, אולי זה עיקר הגולה. עיקר הגולה זה לדעת שנמצאים בבייס מייסר. כל הבעיה שלנו, אתה שומע נתן, שלי ושלך, לא רוצה להגיד על אחרים, אתה לא תיפגע, אני אומר לך, שלי ושלך, מה הבעיה שלנו? אתה יודע מה הבעיה שלנו? שאנחנו לא יודעים שאנחנו מבית מאסר. אתה מסכים לזה? אתה חשבת שאתה בבית מאסר? אני גם לא חשבתי. אתה חשבת ככה? כן חשבת, למה לא? למה לא זה לא בית מאסר? למה לא זה לא בית מאסר? בית מאסר זה נקרא בית מאסר, ככה ולא אחרת. אם זה למה לא, זה לא נקרא בית מאסר. עיקר הבעיה שלנו שאנחנו לא יודעים שזה בית מאסר. לכן בייס תמוז, שזה זמן של גאולה, מספרים איך נראה מאסר, מספרים על המאסר של הרב הקודם, מספרים על מה שהרב הקודם אמר, שיש חוילה ויש ייסורים ויש ים ויש מדבור, הכל זה בכל מיני מדרגס בבית מאסר. זהו, אנחנו צריכים לקבל לעצמנו, בוא נעשה תכלס בשטח, אתם שומעים? נתן, לך אני אומר שאתה לא נפגע, אחרים ישמעו איזה, ישמעו ויראו, גם אני בתוכם, שאדם צריך לקבוע זמן לדעת שהוא במאסר. פשוט יהודי באשר הוא יהודי, שידע, זה כתוב בתניא, זה לא דברים חדשים, אבל זה בעקבויס, בסתמוס. צריך לקבוע זמן ללמוד את הפרוקים בתניא, ששם מספרים שהם נמצאים במאסר. וזה רחמונס על הנשומה. וצריך לרחם עליה. וצריך להוציא אותה מבאסר. ויש שם דרכים איך להוציא אותה מבאסר. מה שאני יודע, איפה זה נמצא בתניא, זה נמצא בפרק למד א' בתניא ובפרק מ' א' בתניא. זהו. אז צריך להתייחד, להתאחד עם זה שאנחנו בלי אבוידים נמצאים במאסר, ואז מגיע את בייס תמוז ומוציא אותנו. זהו, זה לפחות המסכון האחד. יש לכם עוד מסכון להגיד על בייס תמוז, תגידו. נתן, מה אתם עושים מיד בייס תמוז? תגיד. אולי גם אני אסכים לזה, תגיד מה אתם עושים, תגיד. תגיד מה אתה הוצאת, אל תגיד עליי. תגיד מה אתה הוצאת. מה אתה הוצאת מיד בייס תמוז? נו, מה אתה רוצה את המביס תמוז, אה? תמוג משקה. מה רוצה את המביס תמוז? מה? מה אתה אומר? הישבה זה מעשה. אבל זה לא צריך להתוועדות כדי להחליט שהישבה זה מאסר. ההתוועדות צריך להחליט שגם בלי ישבה אני נמצא במאסר. אוס מחסטבוס. שמה? שיבוא מירסה יסבסה שידה.
מה אתה אומר? אתה ידעת שאתה במאסר, תגיד. אתה ידעת שאתה במאסר. תגיד את האמת, לא ידעת. עכשיו אתה כן יודע. קצת. אז תדע לך שהישועה תבוא, אם תדע שאתה במאסר. מי שנמצא במאסר זוכה לגאולה. אבל לא יודעים שבמאסר, איך יזכו לגאולה? מה? תשמע, אם יש מאסר, יהיו כאלה שיעזרו לך לגאולה. אבל הבעיה היא שאני בכלל לא במאסר, למה שיבואו לגאול אותי? הלב, טוב. סיביל צפר בין הגנצה נחת. בבוסת זין, דווקא פסום תכלס בשטח. רבוי זי, צריך תכלס בשטח. מה זה תכלס בשטח? להחליט שאנחנו במאסר וצריך לעשות משהו כדי לצאת מהמאסר. זה העבודה של החיד ביסטמוס. את ביסטמוס ניסים לסכוח לצאת מהמאסר, אבל לפני שיוצאים מהמאסר צריך לדעת שאנחנו במאסר. או חוילה או איסורים. מה נתת לזה ללכת? מה? איפה הוא? מה נתת לו ללכת לחבר שלך? להחליט זה לא מספיק, לדעת צריך. צריך לדעת שאנחנו במאסר. ואז אם אדם יודע שהוא במאסר, הוא מחפש לצאת לצאת מהמאסר. שק, שק, מה אתה אומר? שהגעת, אתה לא מתחיל לעשות את זה. לא, זה משהו אחר. כאן הוא מתכוון שאם אדם רוצה לצאת ממאסר, אם אדם לא יודע בכלל שהוא במאסר, למה שיצא משם? טוב לו שם. טוב לו, אומר כן, כן. כן, לא כשכנע, ללמוד ולהבין שאם הוא ידע מה זה הנשום, הוא ידע שבמאסר זה אבוידה, זה צריך ללמוד. מה? לא שומע. או, אם אתה תחליט שאתה במאסר, אתה תבוא אליי ותגיד לי, לא צריך לבוא אל יהודה לבקש ממנו, תבוא למות חסידס. אתה תבוא אליי, תגיד לי, אולי יש לך איזה יצא איך לצאת מהמאסר. תגיד לי, זה אותו דבר שאני מתחנן אליך, שאתה מתחנן אליי, תגיד לי את האמת. אותו דבר. אז זה מה ההבדל? שאני יודע שאתה במאסר, לכן אני בא אליך. ואתה לא יודע שאתה במאסר. אם אתה היית יודע שאתה במאסר, היית בא אליי. זה לא שאני לא נמצא במאסר. אבל בעיניך, אני חושב, אתה חשוב לך שאני כן יודע איך לצאת במאסר. הייתי עוזר לך, בזכות זה גם אולי, אולי גם אני הייתי יוצא במאסר. שמה, שקט, שקט. כן? כן? אבל תנאי ראשון לפני הכל, לדעת שנמצאים במאסר. תנאי ראשון לפני הכל, גם זה צריך חסידות, בלי חסידות הוא לא יודע בכלל שהוא במאסר. לדעת שנמצאים במאסר. יהודה, אתה במאסר, יהודה? רק לא יודע שאתה יודע שלא. אז אתה כבר על הדרך. אם אתה אומר שאתה לא יודע, אז מי שיש לך ספק, אולי כן. אז בעזרת השם, אם אתה תמשיך לבוא, יוודא לך שאתה במאסר, ואז אם תדע שאתה במאסר, יש סוגים שתצא. אבל אם אתה בכלל, יש לך ספק אם אתה במאסר או לא, אז בינתיים, עד שיתברר, אתה בינתיים יושן. הבנת?
הבנת או לא? גם זה אתה לא יודע. כל דבר אתה לא יודע. איך קוראים לך, אתה כן יודע? איך קוראים לך, אתה כן יודע? כן. הזמן שיש לך כן משהו שאתה יודע. אז אתה צריך גם לדעת שאם אתה תדע שאתה במאסר, יש סיכויים שתצא מהמאסר. אבל אם אתה לא יודע שאתה במאסר, אין שום סיכויים שתצא ממאסר. אני אומר שאני במאסר, ואתה לא יודע שאתה במאסר. לא אמרתי שאתה במאסר, אמרתי שאתה לא יודע שאתה במאסר. אם אתה שואל מה אני במאסר, אני יכול להגיד לך אני במאסר, אבל אני לפחות יודע שאני במאסר. גם אני בנה בבורך. אני מה? זה באמת שאלה. זה באמת שאלה, אבל על זה יש עצה פשוטה, איך לבדוק את זה? יוצאים מהמאסר ורואים מה קורה בחוץ למאסר. אוי, שמעתי סיפור, התכוננתי לספר את הסיפור הזה, אתם שומעים? יהודה, תהיה עד מדינה, תקבל מהמאסר. התכוננתי לספר את הסיפור הזה ושכחתי מזה. זה סיפור מיוחד מיוחד. שמעתי מאחד שהוא, כפי הנראה, הוא היה או בעל המייסה או אחד שהיה קשור לבעל המייסה. המייסה היה ככה, תשמעו, יודלה, תשמע, יודלה. היה מייסה ככה, שהיה יהודי שהוא היה מסרב גט, נו, ככה זה נקרא. הוא מסורב גט, אה? הוא לא רוצה לתת גט. לא רוצה לתת גט, אז לפי החוקים של היום, אם בית הדין אומר ככה, אז בית המשפט מבצע, שמים אותו בבית הסוהר. היה בית הסוהר, והוא עדיין לא נותן גט. עובר זמן, עוד זמן, עוד זמן, לא נותן גט. ערה מייסט, תשמע את הסיפור. זה מוסר השכל גם בשבילנו, אפילו שאנחנו, אתם בחורים, לא נשואים, תשמעו. בקיצור, עבר כמה שנים, אתם שומעים, כמה שנים שהמסורב גט יושב בבית הסוהר ולא נותן גט. היה איזה יהודי חכם שהגיע לסוהר, מי שיודע להחליט, מי שיש בכוחו להחליט בדברים האלה, אמר לו, תראה, אתם שמתם אותו בבית הסוהר כדי שייתן גט. למה? להכריח אותו. מה, במה אתם מכריחים אותו? שבבית הסוהר ולא בבית, ולא חופשי. האדם הזה בכלל שכח איך נראים חיים חופשיים. אז למה לתת לו? למה שלא ימשיך לשבת בבית הסוהר? אתם צריכים לתת לו להרגיש איך נראה חיים לא בבית הסוהר. ואז הוא ירגיש איך זה נראה החיים האלה, ואז יכאב לו שהוא בבית הסוהר, ואז יש סיכויים שייתן גט. אז מה נעשה, הוא שואל? הוא אומר, אתם צריכים להוציא אותו לכמה שבועות בחוץ. אבל לא כמו שאתם היום משחררים אותו... לא, משחררים אותו רק איזו תקופה. ואז הוא באמת, גם בזמן שמשחררים הוא לא משוחרר. אתם צריכים לתת לו שחרור כזה, בלי שתגבילו אותו בזמן. דיינו שזה יהיה שחרור, שהוא ירגיש את עצמו משוחרר לגמרי. לא, בלי להגיד מה הולך הלאה. משחררים אותך, מה קרה? משחררים אותך. ואז אתם תשחררו אותו, ואחר כך תכניס אותו לבית הסוהר. וככה, ושחררו אותו, אז אתה מה יעשה? ואחרי זה הכניס אותו לבית הסוהר, עבר איזה שבוע, אומר, תוציא אותי, אני רוצה לתת גט. מייסה שויו, אומר, זה מייסה שויו. כן. לא, זה מייסה ממש, זה לא מושל, זה מייסה. זה גם יכול לשמש למושל. רגע, תלוי ממה? מייצר עורר? מהמייצר עורר או משהו אחר? יש גם שחרור כזה. תלוי, יש כל מיני שחרורים. אז מה שקרה,
מה שקרה, שברגע שהוא טעם עוד פעם את הטעם של חירות אמיתית, אז הוא צעק שהוא רוצה לצאת לחירות. מה קורה אצלנו? זה עיקר הבעיה אצלנו. אנחנו לא יודעים מה זה נקרא חירות. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו חירות, איזו תקופה, ברוך נהיה זמן יצר אורה, שנרגיש מה זה חירות. נכון, זה בעיה של הקדוש ברוך הוא, זה לא בעיה שלנו, אתה צודק. אבל צריך לדעת את המציאס, שהמציאס הוא שאנחנו במשך הזמן שכחנו מה זה חירות אמיתית. נו, אז מה אנחנו צריכים לעבוד? מה שאנחנו מסוכלים להרגיש מה זה חירות אמיתית. חירות אמיתית מה יצר אור, יצר אור הזה, יצר אור הזה. ואז יש לנו רצון לצאת מהמאסר. מה? מה אתה אומר? כמו ההוא לא נקבל. נותן גמח, כן, נותן גמח. נכון? אתה שומע, הרב אומר שזה גמח. נותן איזה גמח, נותן איזה... אה, אתה יודע, זה לא שזה גמח. תראה, שתגיד הגמח. הוא מלווה קצת מהרגשה של החירוס, ואז מרגישים שצריכים לצאת מהמאסר. אז אתה לא... אז בסדר. יש אבל בכל זאת אפשרויות שאדם, אף פעם שאף פעם לא יהיה עשיר, שיהיה לו איזה שייכס לעשיר, ושיפתח אצלו רצון להיות עשיר. יש גם דבר כזה. כן. כן, זה לא ידיע זה מאוז, זה מציץ. אבל זה ידיע. אז יש אנשים עושים כל מיני המטלות כדי להיכנס לביצוע. אנחנו גם כל הזמן רוצים להיכנס לביצוע. אני יכול לצאת לך. בואו גדול. הסבילת מבין הגנצי יונת, אז איך פיינה נקונים. כן, אלה גוטה ניגונים כן איזה. מה? עוד פעם? שמה? היה אגיד עמיתך, אה? עכשיו אני מבין.
מוישה בן רבקה לישוע בגשמיס וברוכניס נזיב וגוגון בן פירס בן חבט זוגוס רבקה בסורה בברוז ונחס בכל יצחה לצאו Ah.
אני גחונה. איי, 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 איי. Yeah.